איך לשפר את יכולת גופנו לייצר דופמין, ומה לאכול כדי לייצר דופמין בצורה יותר יעילה. שלום, כאן קובי עזרא, המומחה שלכם לרפואה נטורופטית ובריאות טבעית. הדופמין מיוצר בגופנו בתהליך מורכב הכולל מספר שלבים. זה מתחיל בחומצת האמינו-טירוזין שמתקבלת דרך התזונה שלנו או דרך סינתזה בגוף שלנו מחומצת האמינו-פנילאלנין. הטירוזין הופך לאחר מכן לאל-דופה או לדיהידרוקסיפנילאלנין על ידי אנזים שנקרא טירוזין הידרוקסילאז. לאחר מכן האל-דופה מומר לדופמין על ידי אנזים שנקרא חומצת אמינו אל-ארומטיק דקרבוקסילאז. אנזים זה מסיר חומצת קרבוקסיל מהאל-דופה וכתוצאה מכך נוצר דופמין. לאחר סינתזת הדופמין הוא מאוחסן בשלפוחיות בתוך מסופי העצבים של הנוירונים באזורים השונים של המוח, כגון הסובסטנציה ניגרה, האזור השחור, ואזור הטגמנטום הגחוני. בעת הצורך הדופמין משתחרר לתוך האזור הסינפטי במרווח בין הנוירונים, ושחרור זה מופעל על ידי דחפים חשמליים בנוירונים. לאחר שחרור הדופמין הוא נקשר לקולטנים הספציפיים בנוירון הפוסט-סינפטי, שמשדר אותות ומשפיע על תפקודים שונים בגופנו ובמוחנו. הדופמין יכול להיספג מחדש על ידי הנוירון הפרסינפטי באמצעות תהליך שנקרא ספיגה חוזרת, המתווך על ידי מעברי הדופמין. ספיגה חוזרת זו מסייעת לווסת את רמות הדופמין באזור הסינפטי. ואציין שלרכיבי תזונה ישנם תפקידים חשובים ביותר בייצור הדופמין בגופנו. החל מטירוזין שהיא חומצת אמינו חיונית שמשמשת כמבשר, כפרקורסור לסינתזה של דופמין, הוא מופק ממקורות תזונתיים שונים, והוא הופך לאל-דופה, המקדם המיידי של דופמין, באמצעות תהליכים אנזימטיים שונים. ויטמין B6 או פרידוקסין בשמו הגנרי, פועל כקואנזים בתגובות אנזימטיות שונות, כולל הפיכת אל-דופה לדופמין, כלומר שוויטמין B6 הוא גורם שמשתתף בהמרה של אל-דופה לדופמין. כמו גם הוויטמין הכרחי לתפקוד תקין של האנזים הארומטי אל-אמינו-אסיד דקרבוקסילאז, אשר מזרז את ההמרה הזאת, והוא מעורב בסינתזה של מספר נוירוטרנסמיטרים שונים לרבות דופמין. מקורות טובים במזון שלנו לויטמין B6 כוללים עופות, בשר, בננות, תפוחי אדמה וחומוס. פולט או ויטמין B9, אז למעשה החומצה הפולית חיונית לסינתזה וויסות של נוירוטרנסמיטרים שונים בגופנו, כולל הדופמין. הוא מעורב בהמרה של אל-דופה לדופמין. ברזל הוא מינרל חיוני ונחוץ כמובן למניעת אנמיה, כמו שאתם יודעים, אך יש לו גם תפקיד חשוב בטירוזין הידרוקסילאז, אותו אנזים שהופך דופמין לאל-דופה. ולמעשה מחסור בברזל עשוי לפגוע בייצור הדופמין. מזונות שעשירים בברזל כוללים בשר אדום, עוף, דגים, שעועית, עדשים וירקות ירוקים עליים. כמובן שהמקורו של הברזל מעולם החי יעיל יותר מעולם הצומח, כי שם מתקבל ברזל בצורת הם. אז לאנמים שבתוכנו מומלץ באמת אולי לצרוך ברזל או תוספי ברזל. הנחושת היא מינרל חיוני נוסף שמעורב בחילוף החומרים של הדופמין, הפועל כקו-פקטור לאנזימים שונים, ובעיקר לאנזים דופמין בטא הידרוקסילאז, אשר הופך את הדופמין למוליך עצבי אחר בשם נורדרנלין. המגנזיום הינו מינרל חשוב שחיוני ל-300 תהליכים ביוכימיים שונים בגוף שלנו. המגנזיום למעשה מעורב בתגובות אנזימטיות שונות, כולל הפיכת הטירוזין לאל-דופה. מינרל חשוב זה ממלא תפקיד חשוב בשחרור ובספיגה של דופמין. רמות מגנזיום נאותות חשובות ביותר לייצור דופמין אופטימלי, מעורב בוויסות פעילויות של קולטנים מסוימים במוח המקיימים אינטראקציה עם דופמין. מקורות טובים למגנזיום במזון שלנו הם ירקות ירוקי עלים, הם כוללים גם אגוזים, זרעים, קטניות ודגנים מלאים. אבץ הוא מינרל הממלא תפקיד חשוב בסינתזה ובוויסות קולטני הדופמין. האבץ מעורב בוויסות ושחרור של דופמין, הוא מעורב גם בהמרה של דופמין לנורדרנלין ולנוירוטרנסמיטרים אחרים. מזונות עשירים באבץ כוללים בשר בקר, עוף, שעועית ואגוזים. ויטמין C כידוע הוא נוגד חמצון והוא מסייע בהגנה על הנוירונים שמייצרים דופמין. זאת מפני נזק חמצוני, מפני סטרס חמצוני שעשוי לפקוד אותם. שדבר זה עלול להזיק כמובן לתאים הנ"ל. הוא מעורב גם בסינתזה של דופמין, וגם משפר את פעילות הדופמין בטא הידרוקסילאז. הוא אותו אנזים כידוע שהופך דופמין לנורדרנלין. מקורות טובים לויטמין C, אז כידוע הם כוללים בעיקר פירות הדר, פירות יער, קיווי ופלפלים. ויטמין E הוא נוגד חמצון המסייע בהגנה על הנוירונים, כולל נוירונים המייצרים דופמין, וזאת מפני נזק חמצוני.
ויטמין D, אז כידוע הוא טוב לכמעט כל תפקוד בגוף שלנו, לרבות חיזוק העצמות ותפקוד המוח. קולטני ויטמין D נמצאים באזור המוח וקשורים לייצור וויסות הדופמין. בעוד שתפקוד המדויק של ויטמין D בסינתזה של דופמין אינו מובן לחלוטין, נראה שיש לו השפעה מסוימת על מסלולים דופמינרגיים. חשוב לציין שלתזונה נאותה ומאוזנת, כולל מגוון של מזונות עשירים ברכיבי תזונה שונים, ותזונה מלאה ועשירה ובריאה, חשוב לייצור דופמין ולבריאות המוח הכללית. ובנוסף, דרישות תזונתיות אישיות עשויות להשתנות בהתאם לגיל, למין, למצב הבריאותי ולגורמים אחרים. וכמובן שאם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים לשאול אותי כאן בתגובות ובשמחה אשיב לכם.